חופשה מושלמת בפריז, עיר של אהבה וקסם. פריז, בירתה של צרפת, היא אחת הערים המוכרות והאהובות ביותר בעולם. העיר ידועה ביופייה המדהים, בתרבות העשירה, באדריכלות המרשימה ואווירת האהבה שהיא משדרת. חופשה בפריז היא חוויה בלתי נשכחת, מלאה ברגעים קסומים ושפע של אטרקציות. במאמר זה נזכור את המקומות המומלצים ביותר לבקר בהם, פעילויות מיוחדות ואפשרויות אוכל שיביאו אותך לחופשה מושלמת בעיר האורות. אתרים היסטוריים ואתרי תיירות. מגדל אייפל. אין דבר יותר פלאי מלראות את מגדל אייפל עובר שוב ושוב ברקע קו הרקיע של פריז. ממקום זה תוכל להרים את העיניים וליהנות מהנוף המרהיב של העיר מכל עבר. אל תשכח לעלות למרפסת התצפית כדי לחוות את המראה הייחודי. הלובר. מוזיאון הלובר הוא אחד המוזיאונים הגדולים והמפורסמים בעולם. הביקור בו הוא חובה לכל חובב אומנות. במוזיאון תוכל לראות יצירות מסחרות כמו המונה ליזה ופסלים יווניים עתיקים. הקדישו לפחות חצי יום לביקור כדי לחוות את המוזיאון בצורה המיטבית. שער הניצחון. טיילו בסדרות שאין זה לזה, אחד מהסדרות היפות והמפוארות ביותר בעולם, ולכו לראות את שער הניצחון. השער, שנבנה כדי להוקיר את החיילים הצרפתים, מציע חוויה היסטורית לצד קניות במסעדות ובוטיקים שבסביבה. הקתדרלה של נוטרדם. קתדרלת נוטרדם היא אחת מהקתדרלות הגותיות המרשימות ביותר בעולם. גם אם עברו על פני הקתדרלה בתקופת שיפוצים, עדיין ניתן לחוות את הקסם של המבנה המיוחד הזה. אוכל ותרבות. בזמן שהותקם בפריז, חובה להפסיק לאכול מאכלים צרפתיים מסורתיים. מאכלים כמו בולנג'רי, לחם טרי בבוקר, קרואסונים, פטיסרי, עוגות טעימות, ודגים טריים יהיו מתוקים ומפנקים. ישנן טברנות, מסעדות יוקרה ודוכנים מקומיים בכל פינה בעיר. בתי קפה. בפינות שונות בעיר תמצאו את בתי הקפה הקלאסיים של פריז. ישיבה בנעימות בבית קפה. סייפינג. על אספרסו וחוויה של אנשים שעוברים אותו, זו חוויה פריזאית בלתי נשכחת. שוקי אוכל. פריז מלאה בשוקי אוכל מקומיים כמו שוק ליסל ושוק מערה. בשווקים הללו תוכלו למצוא מגוון רחב של גבינות, פירות, ירקבות, מאפים ופירות ים. כאן יש את כל מה שתצטרכו ללמוד על המרכיבים של המטבח הצרפתי. פעילויות רומנטיות. שיט בנהר הסן. שיט בנהר הסן הוא דרך רומנטית לראות את העיר מנקודת מבט אחרת. תוכלו לבחור בשיט שעובר ליד האתרים המרכזיים של העיר, כמו מגדל אייפל וגשר אלמה. מופעי ערב. פריז מציעה מגוון מופעים בערב, כולל מופעי קברט, תיאטרון מוסיקלי ומופעי ריקוד. הקברט המפורסם מולן רוז'ה הוא מקום מצוין לחוות את התרבות הפריזאית עם מופעים צבעוניים וקצביים. חופשה בפריז היא חוויה שאין כמותה, עם אתרים מרהיבים, אוכל משוגע ותרבות עשירה. העיר מצליחה לשלב במסורת לקדמה, ותמיד יש מה לראות ולגלות. תכנון חופשה בפריז ייתן לכם חוויה בלתי נשכחת, מלאה ברגעים קסומים ואהבה באוויר. בין אם אתם מבקרים בפעם הראשונה או שיש לכם חיבור אישי לעיר, פריז לעולם לא מאכזבת.